עזרו לילדים לפתור את השאלה. כמה זה? 3. ועוד 2. אתה יכול גם לצבור עם האצבעות אם שיבה לך. תעשה 2 ו3. או שאני אעשה. עוד 2 ו3, 4, 5. כל הכבוד! כמה זה? 4. ועוד 2. 1. 2, 3, 4, 5, 6. יופי! כמה זה? 5. ועוד 1. אתם ממש טובים! 6. אחד הילדים לא הגיע למפגש. לחצו על ספרה חסרה. מעולה. ועכשיו מצוין. בואו נמצא את המספר החסר. לא בדיוק. נסו שוב. כל הכבוד. לפני שאני נכנס לגן, אני אוהב להפריח בועות באוויר. באיזה בועה יש את הספרה? 1. יופי! אתם ממש טובים! איזה מהבועות מכילות 2 צעצועים? מעולה! מצוין! בואו נפוצץ את כל הבועות עם 2 צעצועים. כל הכבוד! עוד פעם! יופי! אתם ממש טובים! מעולה! מצוין! כל הכבוד! יופי! אתם ממש טובים! מעולה! פאזל אם אני אוהב במיוחד. גם אתם נסו להרכיב את הספרה 1. מצוין. נסו עכשיו להרכיב את הספרה 7. כל הכבוד. נסו עכשיו את הספרה 0. יופי! הילדים יצאו לשחק מחבואים בחצר. תוכלו לגלות כמה ילדים מתחבאים? 3. 4. אתם ממש טובים! נו, מצאתם את כולם? אחת, 2, 3, 4, 5. מעולה! ועכשיו כמה מתחבאים? 1, 2, 3, 4, 5, 6. מצוין! בירו מתנה חדשה לחדר. רוצים לקבל עוד מתנות? המשיכו לשחק!